לפני שנים, כשחוק הקולנוע חוקק, הדברים נראו אחרת לגמרי, היו מתייעצים איתנו, מדברים איתנו, היינו עורכים במשרדי ממשלה, שר תקשורת היה מדבר איתנו, שר התרבות כמובן. אני לא, בכל אופן, לפני שנים, כאשר נחקק חוק הקולנוע, עמדו לצידנו חברי כנסת משני צידי המפה הפוליטית. העובדה שהממשלה התנגדה, שראש הממשלה התנגד, שבמקרה קראו לו בנימין נתניהו... די, לא. הם לא עניין אותם, הייתה להם עצמאות מחשבתית, חוט שדרה, חוק קולנוע עבר ברוב גדול על ידי כל סיעות הבית, גם מימין וגם משמאל. נמצא איתנו אחד האנשים שהובילו את המהלך, ידיד אמת ובן ברית של הקולנוע והתרבות הישראלית. אני גאה להזמין לבמה, להעניק את פרס מפעל חיים לקטריל שחורי, את נשיא עשירי של מדינת ישראל, מר ראובן ריבלין. ערב טוב לכולכם, יוצרות, יוצרים, שחקניות, שחקנים, ערב טוב לאנשי הקולנוע הנפלאים. אני ירושלמי, אבל מאז ומעולם תמיד אהבתי קולנוע. למרות שלא עברתי, או עברתי, לא מעט חוויות משמעותיות בחיי, היו לי כמה תפקידים, אני מודה ומתוודה שכמה מהזיכרונות היפים ביותר שאני נושא איתי, הגיעו אליי ממסך הגדול, המסך של הקולנוע, באולם החשוך הנהדר, של אדיסון, ציון, עדן, אוריון, אורנה וקל וכולו וכולו. אני זוכר ונזכר בזמנים בחיי דרך הסרטים שבהם צפיתי, אלה שהפכו לשוברי קופות וגם אלה שדרכם פיתחתי אולי טעם אישי קצת יותר טוב החברים שעוסקים בהנהגות ובפוליטיקה. כמעריץ נלהב של המדיום, אני מברך את כל הנוכחות והנוכחים כאן בטקס הזה. אתם זכיתם, וואלה זכיתם, לא רק בפרסים, זכיתם לעסוק בתחום שמחיה נפשות, ולפרקים גם גואל ומציל את אלו שנשבים בסוד הכסף. אני יודע היטב שתמיד אתם במאבק על תקציבים, והייתי בוועדת הכספים כמעט 30 שנה, ועל הזכות שאמורה להיות עבורנו אנשים החופשיים כה בסיסית, והיא הזכות לביטוי ולהבעת דעה. גם כשהדעה לא מוצאת חן בעיניך כל כך. אני מוכרח לצטט במעמד זה את נחמה זל רעייתי, שאמרה, והיא הייתה בת בית אצלכם, שאמרה ליוצרות וליוצרים באחד המפגשים, זכרו, את חופש הביטוי לוקחים, לא מקבלים, לוקחים. לא מקבלים. קולנוע הוא לא פן בתרבות של מדינה, אלא חלק,
חלק בלתי נפרד מהזהות שלה. כלפי פנים וכלפי חוץ, כפי שאנחנו נראים בעולם כולו, וברוך השם, זוכים וכמעט זוכים, אתם עושים עבודה נפלאה, שאתם מוצאים את שם המדינה בקולנוע שלכם לעולם כולו. מדינה דמוקרטית, ליברלית, מחייבת בין השאר גם להעברת תקציבים, יאפשרו לכל הקולות שקיימים במרחב לקבל במה, לקבל במה, מיעוטים כרוב וגם רוב כמיעוטים. גם לפעמים את הרוב לא נעים לשמוע. אחד האנשים שפעל רבות רבות לקידום הקולנוע כחלק מהזהות שלנו ובלי כל ספק, ותראו, שולה אלוני ממרץ מינתה אותי חבר תנועת החירות, לא ליכוד, למועצה לקולנוע, משום שהיא אמרה שאני אאפשר גם לדעות שלי לקבל עמדה בקולנוע וגם לדעות שלה. ואני מוכרח לומר לכם שקטרי שחורי ויש רבים שלא זוכרים את ההיסטוריה של קטרי, אבל ההיסטוריה של הקולנוע בישראל היא ההיסטוריה של קטרי ועוד אנשים אחרים. ואני שחורי גאה עד מאוד על שהזמנתם אותי לכאן להעניק לו בשם האקדמיה ובשם כולנו את פרס מפעל חיים. מכיר את קטרי שנים ארוכות ואף פעלנו יחד לקידום חוק הקולנוע שאנחנו הבאנו את כל האומנים אשר הפוליטיקאים כל כך מתגאים בהם אבל לא רוצים לתת את חוק הקולנוע לבמת הכנסת כיושב ראש הכנסת ואנחנו העברנו את החוק ברוב של 78 חברים בלי מתנגד אחד כולל ראש הממשלה דאז בנימין נתניהו. תזכרו את זה, לא אותנו, אלא תזכרו את היום הגדול שהכנסת העבירה את חוק הקולנוע, והיו שם גם ראש עיריית חיפה יונה יהב וגם דדי צוקר, יחד עם הקטון שחורי עזר לנו לנסח את החוק, וגם נפתלי עזר לנו לנסח את החוק, ואני מכיר את קטרי שנים ארוכות, וקטרי שימש הלכה למעשה כשגריר של הקולנוע הישראלי בעולם. הוא פעל ימים כלילות ליצירת עוד ועוד סרטים כמפיק, כמפיץ וכיוצר שותף. קטרי, אנחנו חייבים לך המון על האפשרויות, שהענקת ליוצרים וליוצרות שלנו, על האישיות היוצאת מן הכלל, בוא נגיד, הנפלאה שלך, ובכל העולם, ולמען עשיית הקולנוע הישראלי. יישר כוח, ותודה רבה לכם שהזמנתם אותי. שחוק הקולנוע עבר, ערב טוב קודם כל, ברגע שחוק הקולנוע עבר ורובי וקצר החברים יצאו מאולם מליאת הכנסת, הם באו אלינו והוא אמר לנו,
אנחנו את שלנו עשינו, עכשיו תורכם להוכיח. אמרת. ומבחינתי זה היה איזשהו ציווי שלא שכחתי אפילו לרגע מאז ינואר 2001 שבו החוק נכנס לתוקף. אז קודם כל אני מבקש להודות לאסף, ליאור, לחברי הנהלת האקדמיה ולכם חברי האקדמיה ולכל היוצרים והמפיקים על האמון והתמיכה לאורך כל הדרך, ובמיוחד לכבוד נשיא המדינה לשעבר מר רובי ריבלין, בין יוזבי ומובילי חוק הקולנוע. רק שלא תאמר כבוד נשיא המדינה לשעבר. לשעבר. המדינה לא תהיה לעולם לשעבר. הנשיא הוא לשעבר. תראו, זה ערב מיוחד שבו אני מציין בעצם למעלה מ-50 שנים של עבודה וחברות בקהיליית הקולנוע הישראלי. את חיי המקצועיים התחלתי מהשטח, מהעשייה, משם באתי. הכרתי ואני מכיר היטב את התחום מצד היוצרים ומצד התומכים, וראיתי לנגד עיניי מטרה מרכזית אחת, קידום ותמיכה ביצירה וביוצרים ובהגשמת חלומותיהם וחזונם. בכל שנותיי בקולנוע הישראלי, כמפיק בפעילות ציבורית ענפה, כיושב ראש איגוד המפיקים וכמנכ"ל קרן הקולנוע הישראלי, פעלתי כמיטב יכולתי לשרת בנאמנות את קהיליית הקולנוע הישראלי ללא מורא וללא משוא פנים, תוך שמירה על חופש הביטוי, על שוויון ועל חופש היצירה. ביחד עם כולכם, האנשים הנפלאים בענף הקולנוע, הובלנו מהלך של תנופה והתחדשות שהניבו שורה ארוכה של סרטים מצליחים והישגים מרשימים בארץ וברחבי העולם. למסע המופלא של הקולנוע הישראלי שותפים רבים, במאים, מפיקים, תסריטאים, שחקנים, מוסיקאים וכל האומנים והצוותים שבמסירות, מחויבות ואהבת קולנוע תרמו לחידוש האמון בקולנוע הישראלי, ובמיוחד בזכות היצירה החופשית, האמיצה, הנועזת והלא מתחנפת, ועל זה חייבים לשמור. האמנתי ואני מאמין שהשקעה בתרבות ובאמנות איננה חסד וגם לא מתנה, אלא זכות בסיסית המגיעה לכל אזרח שעל המדינה לספק, כמו מים, חשמל, בריאות וביטחון, ללא שיוך פוליטי. אנחנו בקהיליית הקולנוע הישראלי הוכחנו שאנחנו יודעים להתנהל באחריות ואין מקום להשית עלינו קריטריונים וסייגים הקיימים במדינות שאני מאמין שאיננו רוצים להידמות להן. אין חופש ביטוי על פנאי. וכפי שכבר כתב ג'ורג' אורוול, אם יש לחופש משמעות, זאת הזכות לספר לעתים לאנשים את שאינם רוצים או אוהבים לשמוע. אני מאחל לכולנו בקהיליית הקולנוע הישראלי, שכשם שהתגברנו על מכשולים בעבר, נדע למצוא את הדרך לשמור על רוח החופש ועל מעמדו המיוחד של הקולנוע הישראלי שהוא כה יקר לכולנו. השותפות והחברות שזכיתי לקבל מקהיליית הקולנוע בארץ ובעולם היו לי למקור של כוח. תקצר העירייה מלמנות את כולם, ולהם אני מבקש להביע את מלוא הערכתי ותודתי העמוקה. ולמשפחתי היקרה, לנומי, לבועז, לאלונה, לדקה, לסיוון, לנכדים רונה, מיכאל, כרמל ואלה. המון תודה שהכנסתם קצת איזון למסע התובעני אך המרתק שקיבלתי על עצמי באהבה. ואני רוצה לחלוק איתכם עוד איזה סיפור קצרצר. וכמעט בכל יום אני זוכר את הסיפור על האיש העני שנותרו לו רק 2 שקלים בכיס. עם שקל אחד הוא קנה לחם, ועם השקל השני הוא קנה פרח. ואנחנו אלה, אנשי הקולנוע הישראלי, שמביאים את הפרח, וזאת זכות גדולה. אל תשימו אזיקים על הפרח. תודה רבה.